עכשיו אני מחזיקה לאבא שלי, אלוף העולם באגרוף תאילנדי. אני מקווה שעם הכוח שלי אני אצליח להחזיק לו עד הסוף. תגידי לי, בהתחלה נתחיל את הלא נכון. אוקיי. תגידי. בהתחלה אנחנו נתחיל את ההתנהגות הלא נכונה. אקשן. אתה עכשיו נותן אגרופים. 1, 2! מה? תתן לפה! אוי! מה זה? סליחה, בסדר, סליחה. תיתן לפה. 1, 2! זה לא תלמיד טוב. זה תלמיד בעייתי. תן אגרוף. 1, 2. אוקיי, נתקרב. 1. 1. אוקיי, בוא ננסה בעיטות. איזה צד? שלך? ימין. בעיטה. שמאל. סליחה. עוד אחת. בעיטה. מה זה? מה זה? עכשיו אנחנו עושים את ההתנהגות הנכונה. מתאגרפים כמו לוחמים. עכשיו אתה לוחם קומנדו. קשר עין עם המטרה. כשאני מרימה, אתה נותן אגרוף. יפה! וואו! יפה מאוד! קרוב לפנים. פחד. יואו! ובעיטה עם רגל שמאל. וואו! בעיטה. וואי. עוד 2 ברצף. 2. וואי. אני מרימה ואתה נותן אגרוף. 1, 2. עכשיו אני מרימה את שתיהם ואתה עושה אגרופים מהירים. יפה מאוד. רגע מהתחלה. עכשיו תעשה. כן, זה מה שאני עושה. לא, תחזיקי, אני כבר יותר חופשי. מהר. תראה על הצד. יפה מאוד. עכשיו 5 בעיטות חזקות ברצף. התחיל. יפה מאוד. 2, עוד 3. 3. 4. 5. 2 אגרופים. 1, 2. 6. זהו, מספיק. כל הכבוד לך. Viva comedy!